בוקר טוב. ורואים את השקף. כן. אוקיי, אז נתחיל. אנחנו נדבר היום על מודל מתמטי קידוחים. אני אתחיל עם דוגמה לפני שאני עובר להגדרות הכלליות. אז נניח שיש לנו שלושה בנים, אבי, בני וגיל, בנות, דינה, הילה וורדה. השדכן מנסה לשדך ביניהם, כלומר להציע ניסויים של שלושה זוגות, בן ובת. המידע שיש לו לצורך העניין זה מה העדפות של האנשים. כלומר, אבי למשל מעדיף את דינה על ורדה על הילה, בני מעדיף את דינה על הילה על ורדה וכן הלאה. כל בן מדרג את הבנות בסדר העדפות וכל בת מדרגת את הבנים בסדר העדפות. השדכן יציע איזושהי הצעה. למשל, הוא יכול להציע את ההצעה שאתם רואים כאן, שבה אבי ודינה ינשאו זה לזו, בני והילה, גיל וורדה. אנחנו שואלים את עצמנו אם ההצעה הזאת היא מוצלחת או לא. אז כמובן שיש פה מי שיותר יאהבו את ההצעה הזאת ומי שפחות יאהבו, אבל אנחנו שואלים את עצמנו האם ההצעה הזאת תתקבל. וכאן בדוגמה של ההצעה הספציפית הזאת, אני טוען שהיא לא תתקבל מהסיבה הבאה. תסתכלו על בני, מציעים לו את הילה בתור בת זוג, והוא היה מעדיף את דינה. אז הוא יכול לפנות לדינה ולהציע את עצמו בתור בן זוג שלה. כשאנחנו מסתכלים על העדפות של דינה, שכרגע מקבלת את אבי, שהוא בעדפה האחרונה שלה, היא באמת תעדיף את בני על פני מה שהיא מקבלת בהצעה של השדכן. כלומר, גם בני וגם דינה מעדיפים זה את זו על פני מה שהשדכן מציע להם. אז אין להם סיבה לדבוק בהצעה של השדכן, ו הם יפרו את ההצעה הזאת, ולכן ההצעה הזאת לנישואים היא לא יציבה. אז השדכן הולך ועושה שיעורי בית מחדש, ונניח שהוא עכשיו מציע את ההצעה שאתם רואים כאן. אבי עם ורדה, בני עם דינה, גיל עם הילה.
נסה לבדוק באופן את ההצעה הזאת. האם גם כאן יש בן ובת שאינם נשואים זה לזו לפי הצעת השדכן, אבל מעדיפים זה את זו על פני מה שהוא מציע? אז כשאנחנו מסתכלים על העדפות של הבנים, ברור לנו שבני וגיל לא יהיו חלק מהערעור הזה על הצעת השדכן, כי כל אחד מהם מקבל את האופציה הכי טובה מבחינתו. אבי לא מקבל את האופציה הכי טובה, הוא היה מעדיף את דינה, אבל אם הוא יפנה לדינה, אז דינה תדחה אותו, מפני שאם לפי הצעת השדכן את בני, ואבי מדורג אצלה מתחת לבני. לכן הנישואים האלה שהשדכן מציע בהצעה השנייה שלו, הם יציבים. כמו שאתם רואים, זה לא אומר שהנישואים האלה יתקבלו בברכה על ידי כל המשתתפים והמשתתפות. למשל, הילה וורדה מקבלות כאן את האופציה הכי גרועה מבחינתן, אבל היציבות איננה צריכה להתפרש בתור מידת האושר שיש באלף בניסויים האלה, אלא על ידי העמידות שלהם בפני ניסיון של בן ובת לערער עליהם. וכמו שראינו, אף ניסיון כזה מוצלח לא יכול להיות בניסויים האלה. עכשיו ננסח את הדברים באופן כללי. אז המודל הכללי הוא של חברה שמורכבת מאין בנים ואין בנות, וכל בן מדרג בסדר עדיפויות את הבנות, מהטובה ביותר ועד הגרועה ביותר מבחינתו, ובדומה כל בת מדרגת בסדר עדיפויות את הבנים. אנחנו מסתכלים על נישואים, כלומר סידור של החברה בין זוגות, כל זוג הוא בן עם בת. אנחנו אומרים שנישואים כאלה הם יציבים. אם לא קיימים בן בי ובת ג'י שאינם בני זוג בנישואים האלה, אבל בי מעדיף את ג'י על בת זוגו בנישואים, וגם ג'י מעדיפה את בי על בן זוגה. הדוגמה שראינו לפני רגע הדגימה חברה עם דירוגים וניסויים ראשונים שהסתכלנו עליהם שלא היו יציבים, וניסויים שניים שהסתכלנו עליהם שכן היו יציבים. שאלה שמתבקשת היא האם בכל חברה כזאת אפשר למצוא נישואים יציבים, או שאולי קיימת דוגמה של חברה כזאת שלא משנה איך אנחנו ננסה לשדך את הבנים לבנות, תמיד יהיו בן ובת שיפרו את היציבות של הנישואים.
האם השאלה ברורה? דרך אגב, אם בכל שלב משהו לא ברור, או אתם רוצים לשאול שאלה שלא, שעלתה במוחכם ולא התייחסתי אליה, אז תרגישו חופשיים לעצור אותי ולשאול. אשמח על זה. האם הדירוג חייב להיות ככה שהוא לא מאפשר שדירוג שווה, כלומר שאין מועמד עם דרגה זהה למועמד אחר? במודל שלנו, לשם הפשטות, אנחנו מניחים שזה נכון. תשימו לב שההנחה הזאת היא למעשה בלי הגבלת הכלליות, מפני שאם יש לנו מצב של דירוגים שבהם מותר לדרג יותר מאחד מבני המין השני באותה רמת עדיפות, אז זה רק מקל על יציבות הנישואים, כי יש פחות הזדמנויות לקבל בן או בת זוג יותר עדיפים. כך שאם נראה למקרה של העדפות מלאות תמיד יש נישואים יציבים, אז גם במקרה של העדפות עם אדישות תמיד יהיו נישואים יציבים. מצוין, תודה. והמשפט שאני מציג כאן, משפט גייל שפלי, אומר אכן את הדבר הזה, שתמיד קיימים נישואים יציבים. בכל חברה כזאת של אין בנים ואין בנות, לכל טבלה של דירוגים, אפשר למצוא סידור של אין זוגות המהווה נישואים יציבים. ההוכחה שגייל ושפלי נתנו למשפט שלהם היא לא רק הוכחת קיום, אלא היא אלגוריתמית. היא מציגה אלגוריתם שכאשר הוא מקבל בתור קלט את הדירוגים, הוא מייצר בנים ובנות שמהווה נישואים יציבים. אבל מקובל לתאר את האלגוריתם הזה לא במונחים יבשים של אלגוריתם שרץ על מחשב, אלא בתור תהליך שבו יש השתתפות פעילה של הבנים והבנות, ואנחנו חושבים על התהליך הזה בתור תהליך שבו הבנים מחזרים אחרי הבנות, לפי כללי חיזור נוקשים שאני עוד מעט אתאר אותם, שבסופו נוצרת המערכת הזאת של נישואים יציבים. אז איך מתנהל התהליך הזה של החיזור? הוא מתנהל אחרי ערב, כלומר יש ערב ראשון, ערב שני וכן הלאה. בערב הראשון כל בן הולך לביתה של הבת המדורגת אצלו ראשונה בסדר העדיפויות, ומציע את עצמו לאותה בת בתור בן זוג. מה עושות הבנות? כמובן, יכול להיות מקרה מאוד פשוט שבו כל הבנים, אין הבנים, הבנות המדורגות אצלם ראשונות בסדר העדיפויות הן שונות זו מזו, אז כל בן יגיע לבת אחרת. אבל
זה מקרה לא טיפוסי. במקרה הטיפוסי, יהיו מצבים שבהם כמה בנים מגיעים לאותה בת, וממילא, מכיוון שמספר הבנים שווה למספר הבנות בסך הכל, יהיו גם בנות שלא יגיע אליהם אף בן. אז בת שלא הגיע אליה אף בן, היא לא אוהבת את המצב הזה, אבל אין לה מה לעשות בערב הזה, והיא מקווה לערבים יותר טובים בהמשך. בת שהגיעה אליה בדיוק בן אחד, היא מקבלת אותו על תנאי, כלומר היא אומרת לו, תישאר אצלי, אבל אני לא מתחייבת בשלב זה להינשא אליך, תראה אם אני בעתיד אקבל הצעות יותר טובות, ובת שמקבלת יותר מהצעה אחת בערב הראשון, מה היא עושה? היא מסתכלת איפה מדורגים אצלה הבנים שהגיעו אליה והציעו את עצמם, מביניהם היא מזהה את זה שנמצא אצלה בעדיפות הגבוהה ביותר, היא אומרת לו להישאר באופן טנטטיבי אצלה, גם בלי התחייבות, כמו שאמרתי קודם, ואת שאר הבנים היא שולחת חזרה הביתה. עד כאן הערב הראשון. הבנים שנשארו אצל בת מסוימת, אין להם מה לעשות בערב השני, אלא לחכות. הבנים שנשלחו הביתה בערב הראשון, אשתים ופונים בערב השני לבחורה שנמצאת אצלם בעדיפות שנייה. ועכשיו התהליך חוזר על עצמו, שוב, בת שיש לה כרגע יותר מבן אחד, שזה יכול להיות שיותר מבן אחד פנה אליה בערב השני, או יכול להיות שאולי רק בן אחד פנה אליה בערב השני, אבל יש לה בן שנשאר אצלה מהערב הראשון, בכל מקרה, בת שיש אצלה יותר מבן אחד בערב השני, שומרת אצלה באופן טנטטיבי את זה שמדורג הגבוה ביותר מבין אלה שיש אצלה כרגע, ושולחת הביתה את השאר, כולל אפשרות שהיא שולחת הביתה את מי שהמתין אצלה מהערב הראשון, אם בערב השני הגיע מישהו יותר טוב. והתהליך הזה חוזר על עצמו, שוב, בכל ערב הבנים שבערב הקודם נשלחו הביתה, יורדים מקום אחד בסדר העדיפויות שלהם, ופונים לבת הבאה, וככה התהליך נמשך ערב אחרי ערב, עד מתי? עד שקורה, ותכף נשתכנע שזה אכן יקרה, עד שקורה בערב מסוים מצב שבו אף בן לא נשלח הביתה. נניח שקרה מצב כזה שבערב מסוים אף בן לא נשלח הביתה, מה זה אומר? זה אומר שכל בן באותו ערב נמצא אצל בת מסוימת,
כיוון שאצל כל בת נמצא לכל היותר בן אחד, אחרת היא הייתה שולחת מישהו הביתה, לפי הכללים שלנו. יש אותו מספר של בנים ובנות, העובדה שכל בן נמצא אצל בת, גם אומרת שאצל כל בת יש בן. אז בערב כזה שבו אף אחד כבר לא נשלח הביתה, יש לנו התאמה חד חד ערכית בין הבנים לבין הבנות, ובמצב הזה סיסו ושמחו, כל הזוגות האלה מתחתנים ואלה הנישואים שלהם. אז בואו נחזור רגע וננסה להשתכנע שהתהליך שתיארתי באמת יכול להתבצע ושהוא מסתיים אחרי מספר סופי של ערבים. אז מה בתהליך שתיארתי אולי לא ניתן לביצוע פוטנציאלי? אני אמרתי שכל בן שנשלח הביתה, במחורת הוא יורד מקום אחד בדירוג שלו, אז לכאורה אפשר לחשוב על מצב שבו בן מסוים מיצה את כל הבנות בדירוג שלו, אין לו יותר לאן ללכת, אז הוא לא יכול לבצע את התהליך הזה כמו שתיארנו אותו. אני טוען שדבר כזה לא ייתכן, וההסבר הוא כזה. שימו לב שבתהליך הזה, ברגע שבת שולחת מישהו הביתה, אז מישהו נשאר אצלה. ומאותו רגע והלאה כל הזמן יהיה מישהו אצלה. היא אולי תחליף את אותו מישהו, אבל היא לא תישאר בלי בן אצלה. לכן, אם במצב ההיפותטי שתיארתי, בן מסוים נדחה כבר על ידי כל הבנות, סימן שברגע הזה לכל בת יש אצלה בן, ובנוסף, הוא דחוי על ידי כולם. אבל זה כמובן לא ייתכן, כי יש אותו מספר של בנות ובנים. השאלה הבאה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא, האם התהליך הזה בהכרח מסתיים בשלב סופי? הטענה היא שכן, והיא מתבססת על כך שברגע שבת שולחת בן הביתה, הוא כבר לא יחזור אליה, כי הוא רק יורד בסדר העדיפויות שלו. ממילא היא לא תשלח אותו עוד פעם הביתה. כלומר, לכל בן ולכל בת יש לכל היותר ערב אחד שבו הבן הזה שלח את הבת הזאת הביתה. ומכיוון שיש בסך הכל אין בריבוע זוגות של בן ובת, אז יש לכל היותר אין בריבוע שליחות הביתה בכל התהליך הזה. הפוטנציאל הזה של אין בריבוע שליחות הביתה יכול לתחזק במקרה הכי גרוע שבו בכל ערב יש רק שליחה אחת הביתה, יכול לתחזק תהליך שנמשך אין בריבוע הערבים. מעבר לזה, כבר התהליך לא יכול להימשך.
ולכן אחרי לכל היותר אין בריבוע ערבים, אנחנו חייבים להגיע למצב שתיארנו קודם שיוצר נישואים. והשאלה שנותר לבדוק כדי להשלים את הוכחת המשפט היא שהנישואים האלה הם אכן יציבים. אז בואו נבדוק את העובדה הזאת. אז נניח שהם לא יציבים, אז לפי הגדרת יציבות קיימים בן ובת שמפירים את היציבות במובן שהופיע בהגדרה. בואו נקרא להם לצורך הדוגמה רון ורונית. הם בסיום האלגוריתם הזה לא נשואים זה לזו. אז נניח שנקרא לבת הזוג של רון נקרא אפרת, ולבן הזוג של רונית בסיום האלגוריתם נקרא ברוך. אז נניח שזה המצב, ונניח בדרך השלילה שרון מעדיף את רונית על אפרת, ורונית מעדיפה את רון על ברוך. מכיוון שרון מעדיף את רונית על אפרת, ורון הגיע בסוף האלגוריתם לאפרת, והוא הולך בסדר יורד של עדיפויות, אנחנו מסיקים שבשלב כלשהו בדרך, רון ביקר אצל רונית. אבל הוא לא נשאר אצלה. למה הוא לא נשאר אצלה? עירונית שלחה אותו הביתה. למה היא שלחה אותו הביתה? כי באותו רגע היה אצלה מישהו שעדיף בעיניה על רון. אנחנו לא יודעים שזה היה ברוך באותו רגע, יכול להיות שזה היה מישהו אחר, שאחר כך היא החליפה במישהו אחר, ושבסופו של דבר הגיע אליה ברוך, והוא זה שנשאר. אבל בכל מקרה, כאשר בחורה מחליפה את הבנים שנמצאים אצלה, זה תמיד מעלה את הבן שנמצא אצלה בסדר העדיפויות שלו. לכן, אם הבן שנמצא אצלה ברגע שבו היא דחתה את רון, עדיף בעיניה על פני רון, אז בוודאי שברוך שהגיע אליה לבסוף עדיף בעיניה על פני רון, וזו סתירה להנחה שהיא מעדיפה את רון על פני ברוך. אז זה מסיים את ההוכחה של ה משפט הזה. המשפט הזה נוסח והוכח במאמר שפרטיו אתם רואים על השקף הזה, שנכתב על ידי שני מתמטיקאים אמריקאים, דייוויד גייל ולויד שפלי, שניהם חוקרים מאוד ידועים בתחום תורת המשחקים. פורסם בכתב העת American Math Monthly ב-1962. שם המאמר הוא College Admissions and the Stability of Marriage. כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, התוצאות
פתרון של בעיית השדכן לא עמד בראש מעייניהם של שני המתמטיקאים האלה, אבל בתור אנשי אקדמיה הם התעניינו בבעיה של הרשמה וקבלה של סטודנטים לאוניברסיטאות בארצות הברית. אם תחשבו רגע על הבעיה הזאת, תראו שהיא דומה לבעיית השידוכים, במובן הזה שבמקום בנים ובנות משני הצדדים, יש לנו סטודנטים פוטנציאליים ואוניברסיטאות משני הצדדים. לכל סטודנט יש סדר העדפות על האוניברסיטאות שבהן הוא רוצה ללמוד, ולכל אוניברסיטה יש העדפות על הסטודנטים שהיא רוצה לקבל. ואנחנו רוצים איזשהו מנגנון שיחליט איזה סטודנט מתקבל לאיזו אוניברסיטה על סמך המידע הזה. זה מאוד דומה לבעיית השידוכים שדיברנו עליה קודם, עם הבדל אחד. הבעיה של השידוכים הייתה לנו חד-חד ערכיות. כל בן וכל בת בסופו של דבר התחתנו רק עם אדם אחד מהמין השני. בבעיית הקבלה לאוניברסיטאות, עדיין נכון שכל סטודנט ילמד רק באוניברסיטה אחת, אבל לכל אוניברסיטה יש מכסה של מספר מסוים של סטודנטים שהיא יכולה לקבל. כלומר, הבעיה היא לא חד-חד ערכית, אלא חד-רב ערכית. אבל גייל ושפלי שמו לב שאפשר לעשות רדוקציה של הבעיה של קבלה לאוניברסיטאות לבעיה החד-חד ערכית של הניסויים באופן הבא. נניח שיש לנו אוניברסיטה שמכסת הקבלה שלה היא 1,000 סטודנטים, אז בואו נחליף אותה במודל שלנו ב1,000 אוניברסיטאות שלכל אחת מהם יש אותם העדפות על הסטודנטים כמו של האוניברסיטה המקורית, אבל לכל אחת מהם יש מכסה של סטודנט אחד. אחרי שעשינו את ההחלפה הזאת, הבעיה שלנו היא איזומורפית לבעיית השידוכים של בנים ובנות. אנחנו יכולים למצוא לפי המשפט שגייל ושפלי הוכיחו ניסויים יציבים לבעיה הזאת, בהנחה שסך כל המכסות של האוניברסיטאות שווה לסך כל מספר הסטודנטים, ולפרש את הניסויים היציבים האלה בתור הצעה לקבלה של סטודנטים לאוניברסיטאות לפי המכסות שלהם, שגם היא יציבה במובן דומה. אז בכך גייל ושפלי הציעו מנגנון מרכזי שבו לא כל אוניברסיטה בנפרד מציעה לסטודנטים שפנו אליה לבוא אליה, ואז אולי חלק ידחו אותה ואז היא תצטרך להציע לאחרים וכן הלאה, אלא
ומנגנון מרכזי אחד שמקבל את כל הנתונים האלה, הוא מבצע את האלגוריתם ומייצר הצעה מגובשת למי הולך לאיזו אוניברסיטה, ולפי מה שראינו קודם, להצעה הזאת יש את תכונת היציבות, שאף סטודנט ואף אוניברסיטה לא יעדיפו זה את זו על פני האוניברסיטה שאותו סטודנט נועד ללכת אליה, או על פני אחד הסטודנטים שאותה אוניברסיטה אמורה לקבל. הם כאמור הציעו את המנגנון הזה וחקרו את התכונות התיאורטיות שלו בכלים מתמטיים ריגורוסיים ב-1962, אבל אחרי זה התברר שהבעיה נידונה באופן לא תיאורטי אלא פרקטי עוד קודם, ומנגנון זהה למנגנון שהם הציעו יושם עוד קודם בתחום אחר. התחום הזה הוא התחום של שיבוץ בוגרי בתי ספר לרפואה בארצות הברית להתמחות בבתי חולים. אז כמו שאתם יודעים, כשהם מסיימים בית ספר לרפואה, אז כל סטודנט בוגר בית ספר לרפואה אמור להתמחות, נגיד רפואת ילדים, ואז ללכת לכמה שנים למחלקה לרפואת ילדים בבית חולים, ורק בסוף התקופה הזאת הוא הופך להיות מומחה לרפואת ילדים. ומתברר שעוד מתחילת המאה ה-20, האגודה הרפואית האמריקאית הפעילה מנגנון מרכזי שעוסק בשיבוץ של בוגרי בתי ספר לרפואה למחלקות של בתי חולים, והאלגוריתם שהם הפעילו בחצי הראשון של המאה ה-20 היו לו כל מיני בעיות שבמונחים שאנחנו מדברים עליהם כאן היו בעיות של אי יציבות, כלומר בעיות ש בוגרי בתי ספר לרפואה ומחלקות של בתי חולים היה כדאי להם לפעול מחוץ למנגנון הזה, כלומר לא לקבל את מה שהמנגנון מציע ולפעול בצורה שמיטיבה עם שני הצדדים לפעולה הזאת בהשוואה למה שהמנגנון מציע להם. עד שבשלב מסוים, בשנות ה-50 של המאה ה-20, בערך 10 שנים לפני שנכתב המאמר של גייל ושפלי, מישהו שם עלה על האלגוריתם הזה, ובלי לחקור אותו בצורה מתמטית ולהוכיח עליו דברים, הוחלט ליישם אותו. מתברר שהמנגנון הזה באמת פתר את בעיות האי יציבות האלה באופן אמפירי, ומאז הדברים מתנהלים הרבה יותר טוב. וכמו התחום הזה של
קבלה לאוניברסיטאות או קבלה התמחות במחלקות של בתי חולים. אתם יכולים לחשוב על עוד הרבה דוגמאות כאלה, דוגמאות של באופן כללי אפשר לחשוב עליהם בתור שוק שיש בו מצד אחד עובדים פוטנציאליים, מצד אחד מעסיקים פוטנציאליים, ומנגנון שאמור על סמך העדפות של העובדים ושל המעסיקים לקבוע מי יעבוד אצל מי, זה מנגנון שיש לו חשיבות כלכלית גדולה, ואכן לאורך השנים כלכלנים גם מצד אחד המשיכו בפיתוח התיאורטי של המודל הזה של גייל ושפלי, וגם ביישומים שלו והתמודדו עם בעיות שעלו ביישומים שלו. והנושא הזה הוא כל כך התפתח וכל כך חשוב מבחינה כלכלית, ש30 שנה אחרי שהמאמר הזה הופיע, שני כלכלנים בשם אל רוף ומרילדה סוטומיור כתבו ספר על הנושא הזה, שאת הפרטים שלו אתם רואים עכשיו על השקף. הנושא באופן כללי נקרא two-sided matching, זיווג בין שני צדדים. בספר הזה מתוארות בצורה יפה גם ההתנסויות האמפיריות בכל מיני מסגרות, בפרט במסגרת הזאת של האגודה הרפואית האמריקאית, אבל בעוד מסגרות, עם הבעיה הזאת של two-sided matching, והתפתחויות התיאורטיות, הדברים הנוספים שהוכחו באופן מתמטי בתור המשך לעבודת המחקר הפורצת הדרך של גייל ושפלי עם המשפט שתיארנו קודם. החשיבות של הנושא הזה בכלכלה מודגמת על ידי העובדה ש50 שנה אחרי פרסום המאמר ו20 שנה אחרי פרסום הספר בשנת 2012, אל רוף ולויד שפלי חלקו ביניהם את פרס נובל לכלכלה על הפיתוח התיאורטי והיישומי של המודל הזה. שפלי הוא איש מאוד מרכזי בתורת המשחקים, והוא עשה הרבה מאוד דברים אחרים בתורת המשחקים, אבל דווקא על המודל הזה הוא קיבל את פרס נובל לכלכלה, כבר בגלל החשיבות שלו ליישומים. גייל באותו זמן כבר לא היה בין החיים, זה מה שקורה כשמחכים 50 שנה עד שנותנים פרס נובל, ולכן הוא לא זכה, ואל רוף שעדיין איתנו, והוא כלכלן מאוד ידוע, חלק את הפרס עם שפלי בזכות העובדה שהוא היה האדם המרכזי שלאורך השנים פיתח ויישם את המודל הזה במגוון גדול מאוד של
תחומים. אני רק אציין תחום אחד שהוא התפרסם מאוד, וזה התחום של השתלות כליה. מצד אחד יש לנו תורמים של כליות, ומצד שני יש לנו אנשים שזקוקים להשתלת כליה, ומתעוררת השאלה איך מתאימים בין תורמים פוטנציאליים לבין מושתלים פוטנציאליים, ווריאציה של המודל הזה משמשת היום במות רבים בעולם מרכזים להשתלות כליה. אז זה לגבי הצד האמפירי. אני רוצה לדבר בקצרה על עוד כמה אספקטים תיאורטיים של המודל הזה. אספקט אחד שאני רוצה לדבר עליו, המשפט שהוכחנו קודם הוא משפט שמראה שתמיד קיימים ניסויים יציבים. אבל הניסויים היציבים הם לא יחידים. כלומר, ייתכן שעבור טבלת העדפות נתונה קיים יותר מסידור אחד של N זוגות שמהווה ניסויים יציבים. כאשר אנחנו מפעילים את האלגוריתם החיזור של גייל ושפלי, אז מתקבלים, כמו שראינו, ניסויים יציבים. והשאלה, מה מיוחד בניסויים היציבים שמתקבלים באלגוריתם לעומת ניסויים אחרים שגם הם יציבים, כמו שאמרתי, יכולים להיות עוד כאלה, אבל לא מתקבלים באלגוריתם. בפרט, תשימו לב, שיכולנו להפעיל את אלגוריתם החיזור צורה הפוכה. כלומר, במקום שהבנים יחזרו אחרי הבנות, שהבנות יחזרו אחרי הבנים. ובדרך כלל, הניסויים שהתקבלו יהיו ניסויים שונים, שהבנות מחזרות אחרי הבנים, מהניסויים שמתקבלים שהבנים מחזרים אחרי הבנות. אתם יכולים לבדוק את זה למשל בדוגמה שראינו בתחילת ההרצאה. והשאלה היא, מה עדיף? האם עדיף להיות בצד שמחזר או בצד שמחוזר? ומתברר שמשתלם להיות בצד היוזם, במובן הבא. האלגוריתם כמו שתיארנו אותו, כאשר הבנים הם המחזרים, הוא נותן לכל בן את בת הזוג הטובה ביותר מבין כל אלו שהוא יכול לקבל באיזה שהם ניסויים יציבים. זה לא אומר שהוא מקבל את הבת שמדורגת אצלו ראשונה. באופן כללי זה פשוט בלתי אפשרי, כאשר הבנות האלה שמדורגות ראשונות אינן שונות זו מזו, אז שום ניסויים לא יקיימו את הדבר הזה. אבל אם אנחנו מסתכלים על פני כל הניסויים היציבים, מסתכלים על בן מסוים, ומסתכלים מהן הבנות השונות שהוא מקבל באיזה שהם ניסויים יציבים, הגדרה, אז מתברר שאלגוריתם החיזור נותן לו את הטובה מביניהם. ולהפך לגבי הבנות.
אם אנחנו מסתכלים באלגוריתם הזה על בת ומסתכלים מהם כל בני הזוג שהיא מקבלת באיזה שהם נישואים יציבים, מתברר, וזה משפט מתמטי שאני לא הוכיח כאן אבל לא קשה להוכיח אותו, שכל בת מקבלת מבין בני הזוג האלה שהיא מקבלת באיזה שהם נישואים יציבים את זה שמדורג הנמוך ביותר באלגוריתם החיזור שבו הבנים מחזרים אחרי הבנות. וכמובן שאין פה איזושהי אפליה מתמטית בין בנים לבנות, כמובן שהתמונה הייתה מתהפכת לטובת הבנות ולרעת הבנים אם אנחנו מפעילים את האלגוריתם באופן הפוך כאשר הבנות מחזרות. אבל הלקח מהמשפט הזה הוא שמשתלם להיות בצד היוזם. הנקודה הבאה שאני רוצה לדבר עליה, אנחנו, המודל הזה הוא חלק מתחום של תורת המשחקים, ובתורת המשחקים אנחנו מסתכלים על התנהגות אסטרטגית של שחקנים, כלומר ששחקנים בוחרים את ההתנהגות שלהם באופן שיקדם את האינטרסים שלהם. אז במודל הזה, מה שחקן עושה או שחקנית עושה, הוא או היא מגישים למנגנון את דירוג העדיפויות שלהם. זה האינפוט ש אדם שולח למנגנון, ואז המנגנון מפעיל את המנגנון מופעל, וכתוצאה מזה יוצאים ניסויים יציבים. והשאלה שבתור אנשי תורת המשחקים אנחנו יכולים לשאול כאן היא, האם יש מצבים שבהם כדאי למסור רשימת העדפות כוזבת, כלומר לא את הדירוג האמיתי אלא דירוג אחר, ובכך לגרום למנגנון לייצר מערכת ניסויים אחרת שתיתן למגיש הרשימה הכוזבת בן או בת זוג שיותר טובים עבורו מאשר המנגנון היה נותן עבור הרשימות האמיתיות. אז שוב, אפשר להראות באופן מתמטי במודל הזה, ואני לא אעשה את זה כאן, שמצד אחד אצל הבנים, כלומר אצל הצד המחזר, זה אף פעם לא יקרה. אף בן לא יכול להרוויח ממסירת רשימת העדפות כוזבת. אבל אצל הבנות זה בהחלט יכול לקרות. כלומר, בת יכולה במצבים מסוימים להרוויח ממסירת רשימת העדפות כוזבת. והתופעה הזאת נחקרה במאמר של דיוויד גייל ומרילה סוטומיור, שגם הוא התפרסם ב-American Mathematical Monthly בשנת 1985, והפרטים שלו מופיעים כאן, והם נתנו לזה את השם המקורי, Ms. Machiavelli and the Stable Matching Problem, כלומר התנהגות מתוחכמת, התנהגות מקיאווליסטית של בת יכולה
להביא לה לתוצאה יותר כדאית. אני רק אגיד בכמה מילים איך דבר כזה יכול לקרות. אז תיכנסו לתוך התהליך החיזור כמו שתיארנו קודם, ונניח שכרגע אצל גברת מקיאוולי יש כמה בנים שהטוב ביניהם לפי הדירוג האמיתי שלה הוא מר סוטומיו, והיא אמורה לפי הדירוג האמיתי להשאיר אצלה את מר סוטומיור ולשלוח את השאר, אבל היא רואה שאם היא תשלח את מר סוטומיור, למחרת הוא ילך לגברת סוטומיור, והיא תשאיר אותו אצלה כי היא אוהבת אותו, ותשחרר את מר מקיאוולי, ואז מר מקיאוולי יגיע לגברת מקיאוולי. וואי, זה... אז התמרון הזה ישפר את המצב מבחינת גברת מקיאוולי, ולכן היא מרוויחה ממנו, למרות שהיא בעצם פה פועלת לפי רשימת העדפות שאיננה רשימת העדפות האמיתית. הנושא האחרון שאני רוצה לדבר עליו בקצרה, ניסיון להכליל את מה שראינו כאן, כאשר המבנה שהוא היה משותף לכל הדוגמאות שראינו של בנים ובנות של סטודנטים ואוניברסיטאות, בוגרי בתי ספר לרפואה ומחלקות לבתי חולים, הוא מבנה דו צדדי, כלומר שהשידוך שבו מדובר הוא תמיד מורכב מזוגות שאחד מבני הזוג בא מחלק א' של האוכלוסייה והאחר מבני הזוג בא מחלק ב' של האוכלוסייה. לזה אני קורא מבנה דו צדדי. השאלה היא אם אפשר להכליל את המשפט של גל ושפלי לאוכלוסייה שאין בה חלוקה לשני צדדים, כלומר זוגות יכולים באופן פוטנציאלי לבוא מכל האוכלוסייה בלי הזיהוי הזה של שני צדדים. והבעיה הזאת ידועה בספרות בתור roommates problem, כלומר בעיית השיבוץ של שותפים לחדר במעונות או שותפות לחדר במעונות. כלומר יש לנו קבוצה של בנות נניח, שמספר זוגי של בנות שאמורות להתחלק לזוגות, כך שכל זוג יתחלק בחדר במעונות, ולכל בת יש רשימת העדפות על הבנות האחרות לגבי מי היא רוצה שתהיה שותפה שלה לחדר. הדוגמה המאוד פשוטה שאתם רואים לפניכם היא דוגמה של ארבע בנות, אסתר, בתיה, גילה ודליה, והדירוגים הם כמו שאתם רואים, אסתר מעדיפה את בתיה על גילה על דליה,
בתיה מעדיפה את גילה על אסתר על דליה וכן הלאה. והמונח שאנחנו מחפשים הוא מונח של נישואים יציבים שמוגדר בדיוק באותו אופן שהגדרנו קודם, כלומר סידור של הבנות האלה בזוגות כך שלא תהיינה שתי בנות שאינן מיועדות להיות ביחד אבל מעדיפות כל אחת מהן את השנייה על פני זו שמיועדת לה. אז בואו ננסה למצוא שידוך יציב בדוגמה הזאת. כמו שאתם רואים בדירוגים, דליה היא מאוד לא פופולרית. כל אחת מהבנות האחרות מדרגת אותה במקום האחרון. אבל מה לעשות? מי שתצטרך להיות עם דליה, כי אנחנו רוצים פה סידור של כל הבנות בזוגות, אז נבדוק את האפשרויות. אז נניח במקרה הראשון שאסתר היא זו שמקבלת את דליה בתור בת זוג, וממילא בתיה וגילה הן הזוג השני. נשאל את עצמנו אם הסידור הזה הוא יציב, והתשובה היא לא. גילה מקבלת את בתיה, אבל היא מעדיפה את אסתר, ואסתר בוודאי מעדיפה את גילה על דליה. ולכן גילה ואסתר מפירות את היציבות. טוב, אז ננסה ניסיון אחר, וננסה עכשיו לשדך את דליה לבתיה. אז מי שנשארו הן אסתר וגילה שמשודחות זו לזו, אבל אסתר מעדיפה את בתיה על פני גילה, וגם בתיה מעדיפה את אסתר על פני דליה, ולכן אסתר ובתיה מערערות את יציבות הסידור הזה. ונותרה לנו רק אפשרות אחת, וזה שגילה תקבל את דליה, אבל כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, גם זה לא ילך, כי אם גילה מקבלת את דליה, אז אסתר ובתיה מקבלות זו את זו, אבל בתיה מעדיפה את גילה וגם גילה מעדיפה את בתיה על פני הסידור הנוכחי, ולכן גם הסידור הזה איננו יציב. המסקנה היא שבדוגמה הזאת אין אף סידור יציב. כלומר, בבעיית ה-roommates problem, בניגוד לבעיית השידוכים הדו-צדדית, המשפט הקיום איננו נכון. כלומר, המשפט הקיום מסתמך באופן מהותי על המבנה הדו-צדדי של הבעיה. עד כאן, אם יש שאלות בנושא ההרצאה או בנושאים אחרים, אני אשמח לשמוע. יודעים להציע גרף משלבים? תודה רבה על ההרצאה. אשמח לשאול אם אפשר לפתור את בעיית היחידות במקרה של בעיית החתונה, אם אנחנו נוסיף לבעיה פונקציית מחיר שמתארת את צביעות הרצון של בני הזוג מההתאמה, ואותה אנחנו נרצה למקסם.
זו אפשרות. כמובן גם במקרה כזה עלול להיווצר תיקו בין כמה מערכות של ניסויים יציבים שכשתחשב את שביעות הרצון הכללית תקבל תיקו, אבל באופן גנרי כשאנחנו נעשה הערכה כמותית כזאת של מידת שביעות הרצון, אז לא ייווצר תיקו, ואפשר אכן לפתור את את בעיית היעדר היחידות בצורה הזאת. אבל אני רוצה להפנות את תשומת הלב שהגישה הזאת היא אמנם יכולה באופן גנרי לפתור את בעיית אי היחידות, אבל היא בעצם מכניסה משהו זר לשאלה הזאת. כי הנתונים שלנו הם רק נתונים יחסיים ולא כמותיים, וגם אם היינו הופכים אותם לנתונים כמותיים, כלומר נניח שכל בחור שמדרג את הבנות, את שלוש הבנות נניח בדוגמה, נותן שלוש נקודות לבת הראשונה, שתי נקודות לבת השנייה ונקודה אחת לבת השלישית, ואנחנו משתמשים בנתונים האלה כדי למדוד את מידת העושר הגלובלי שיש במערכת ניסויים מוצעת, אז מערכת הניסויים שממקסמת את מידת העושר הגלובלי היא לאו דווקא מערכת יציבה. כלומר, מה שהיציבות עושה הוא באופן מובנה שונה מניסיון למקסם את המידה הגלובלית של שביעות רצון או עושר. אם נניח בשלילה אבל שקיים באמת זוג שמפר את היציבות, זה לא בהכרח אומר שאם ננסה, ניקח עוד צעד באלגוריתם ונבצע חילוף בזוגות, אנחנו נצליח למקסם עוד טיפה את הפונקציה, ואז זה בעצם אומר שהפתרון שקיבלנו לא מקסימום גלובלי? השאלה היא מה אתה עושה. אז יש לך את הבן והבת האלה שמפירים את היציבות, אז מה שאתה תנסה מן הסתם לעשות זה להפוך אותם לזוג, ובזאת אתה העלית את מידת שביעות הרצון של שניהם. אבל אתה, למשל, אתה יכול לקחת את הבת זוג של אותו בן ואת הבן זוג של אותה בת, ולהפוך אותם לזוג נוסף כדי לקבל נישואים. אבל בהחלט יכול להיות שמידת שביעות הרצון שלהם עכשיו תרד, כי אין לנו שום סיבה לחשוב שהם יותר מרוצים אחרי השינוי שעשית מאשר היו לפניו. אז בהחלט יכול להיות שכאשר תעשה את השינוי הזה, אתה תוריד את סך כל שביעות הרצון ולא תעלה אותה. אכן אפשר לראות דוגמאות קונקרטיות שבהן זה קורה, ושיתר על כן, אף סידור שממקסם את מידת שביעות הרצון המשותפת, הגלובלית, איננו סידור יציב. אוקיי? כן, תודה רבה. תודה רבה. עוד שאלות? אם אין עוד שאלות לי יש. כן. שאלה נוספת לגבי האופטימליות או תכונת האופטימליות
של התוצאה של האלגוריתם, אם תוכל לחזור לשקף הזה, הייחוד של הפיתה, של ה... אתה מדבר על זה, כאן או כאן? השקף שאומר מה הייחודיות של התוצאה של האלגוריתם, שהוא מספק סוג של אופטימליות לבנים. אוקיי. כן. האופטימליות הזאת למעשה, מה שזה אומר, זה שכל בן מקבל את הזוג היציב הטוב ביותר שהוא יכל לקבל, בלי קשר לתנאי ההתחלה של האלגוריתם. כן, כאשר... המונח של בת זוג יציבה הוא ביטוי מקוצר לכך שקיימים נישואים יציבים. הרי יציבות לא נמדדת תוך הסתכלות על זוג של בן ובת שנישואים זה לזה. היא נמדדת על ידי הסתכלות על כל מערכת הנישואים, והשאלה אם יש איזשהו בן ואיזושהי בת שמפירים את היציבות. אז אבל בהבנה הזאת שבת זוג יציבה זה בת זוג איזה שהם נישואים יציבים, אז מבין כל בנות הזוג היציבות שלו הוא מקבל את הטובה ביותר עבורו. בלי קשר לאופן שבו אני מאתחל את האלגוריתם הזה. האלגוריתם הזה הוא נקבע על ידי זה שיש לי את הדירוגים, כן? הדירוגים הם הקלט של האלגוריתם, והעובדה שהבנים הם אלה שמחזרים אחרי הבנות. תחת ההנחות האלה, מה שאמרתי כרגע, מה שחזרתי כרגע, הוא נכון תמיד. אבל זה כמובן מותנה בדירוגים. הבנתי. ואם באמת הבנים תמיד ירוויחו מהשיטה והבנות תמיד יפסידו מהשיטה, איזה אינטרס יש לבנות להשתתף במשחק הזה? אז הבנים ירוויחו והבנות יפסידו אם אנחנו ניישם את את האלגוריתם בצורה שהבנים מחזרים אחרי הבנות. ההפך הוא הנכון, אם אנחנו ניישם את האלגוריתם בצורה שהבנות מחזרות אחרי הבנים. אפשר לעשות לא את זה ולא את זה, לעשות משהו שהוא פחות או יותר באמצע. לכן חלק מהמחקר בתחום קידם את הרעיון הזה. מתברר לקבוצת כל הניסויים היציבים מסוים. זה מבנה מתמטי שקוראים לו שריג, אני לא אתן כאן את כל ההגדרה, אבל שריג זה קבוצה סדורה חלקית בעלת איזושהי תכונה מסוימת שהופכת אותה לשריג, ומתברר שוב, זה חלק מהעבודה המתמטית על המודל הזה, מראה שלקבוצת כל הניסויים היציבים יש מבנה של וכאמור זאת קבוצה סדורה, התוצאה שמתקבלת על ידי אלגוריתם החיזור שבו הבנים מחזרים היא נמצאת בקצה אחד של הקבוצה הסדורה הזאת, והוא הקצה המיטבי עבור הבנים, כמו מה שכתוב כאן מראה. התוצאה של האלגוריתם שבו הבנות מחזרות
נמצאת בקצה השני של הקבוצה הסדורה הזאת, שהיא המיטבית עבור הבנות, ואפשר לקחת את החציון של הקבוצה הסדורה הזאת, השריג, וזה מאזן בצורה הכי נכונה את האינטרסים של שני הצדדים. והתנאי שיש כן אלגוריתם מאוד. שמוצא את החציון הזה? לא הבנתי. והתנאי שיש אלגוריתם יעיל שמוצא את החציון? כן. זה... אפשר למצוא את הדברים האלה, אני נתתי קודם את הרפרנס לספר של גייל וסוטומיור, והדברים האלה נמצאים שם, בנושא אחר, לגבי האלמנט של התחכום של הבנות, האם אנחנו מניחים מידע מושלם, כלומר שכל בת יודעת מה העדפות של כל שאר הבנות בקבוצה? כן, אנחנו, אתה צודק, הניתוח הזה הוא ניתוח של תורת המשחקים עם המלאה, ויש כמובן ניתוחים יותר מתקדמים בתורת המשחקים עם ידיעה לא מלאה, שהם טבע הדברים מודלים יותר מסובכים, וגם את הדבר הזה אפשר להסתכל עליו נקודת ראות של משחקים עם ידיעה לא מלאה, שם אנחנו מניחים שאנשים מסתכלים, יש להם מידע חלקי, יש להם התפלגות הסתברויות על המצב של העדפות, ואפשר להיכנס בהחלט גם לעומק של סוגיה כזאת. אז במובן הזה, בגלל שלכל הבנות יש מידע מלא על כל העדפות של הבנות האחרות, אף אחת מהן לא יכולה לרמות אף אחת אחרת, ולכן ניתן לחשוב על זה כאילו הן מבצעות סוג של שיתוף פעולה בבחירת העדפות שלהן, כדי שהתוצאה שלהן תהיה המינימום הטוב ביותר שהן יכולות לקבל? נכון מאוד. זה שוב משפט מתמטי שהוא רחוק מלהיות טריוויאלי, אבל המשפט אומר שכאשר בת אחת מתנהגת בצורה מתוחכמת ובכך משפרת את מצבה, אז ההתנהגות הזאת היא לעולם לא מרעה עם בנות אחרות. כלומר, בדוגמה שנתנו כאן, עם גברת מקיאוולי וגברת סוטומיור, אז לא רק גברת מקיאוולי מרוויחה מזה, אלא גם גברת סוטומיור מרוויחה מזה. ואכן אפשר אז לחשוב על איך על ידי שיתוף פעולה בין הבנות הן יכולות לגרום לזה שהניסויים שנוצרים יהיו יותר טובים מבחינתם מאשר הניסויים שהאלגוריתם היה נותן במקרה של התנהגות לא מתוחכמת. זה שוב נושא עשיר ש אפשר להיכנס אליו, אבל זה האם שיתוף פעולה בין הבנות
פוגע בתוצאות שהבנים מקבלים, או שעדיין שומרים על האופטימום שלהם? ודאי פוגע. חלק מהעניין הזה של המבנה הזה של השריג שתיארתי קודם, בלי לפרט לגמרי מה זה אומר, הוא אומר שיש פה ניגוד אינטרסים חד משמעי בין הבנים לבנות. כלומר, ככל שנישואים יציבים הם יותר טובים לבנות, הם פחות טובים לבנים. וגם ההרחבה הזאת, ממילא אם הבנות מקבלות תוצאה שמיטיבה איתן, אז הבנים מקבלים תוצאה שמרעה איתן. גם ההרחבה הזאת נידונה בספר שציינת לא פה? גם ההרחבה הזאת נידונה בספר שציינת פה? עד כמה שאני זוכר, כן. אם אין בקשות נוספות, אני אשמח לבקש אם תוכל לשתף את ה-PDF בקבוצת הזום, שנוכל לעבור עליו גם אחר כך. של PDF של מה? את ה-PDF פה של ההרצאה. אז ההרצאה מוקלטת, ואתם בהקלטות, אם מי שמסתכל על ההקלטות, אז הוא רואה גם את השקפים. אז נראה לי שזה פותר את הבעיה, לא? אין בעיה, לאיפה זה יעלה? אז עד כמה שאני יודע, הדקן שולח ברשימת וואטסאפ של הסטודנטים את הקישור להקלטה. זה מה שהוא עשה, אני נתתי הרצאה קודמת ביום ראשון וזה מה שהוא עשה, אז אני מניח שמתישהו היום או מחר זה יעלה. בסדר גמור, תודה רבה. ואם לא, אז תמיד אפשר לפנות אליי במייל, ואני אפתור את הבעיה אם תהיה. תודה רבה. אוקיי, אז תודה לכם תודה על רבה. ההקשבה, תודה רבה. ותקווה לימים יותר טובים בהמשך. להתראות.